היום, יום י"ז בתמוז, צום שנקבע לדורות, עד אשר נזכה, אם ירצה השם, לבניין בית המקדש. אני רוצה להביא בפניכם בקצרה משפט שאמר הרב קוק והודפס בספרו מאמרי הראייה, פתגמי החודשים של הרב קוק, שם בעמוד 500 נקרא מגד ירחים, פתגמי החודשים. כתב הרב קוק: בכל דור עבודת עגל הזהב תסבב שברון לוחות העדות. כפי שאמרתי, אנחנו נמצאים בי"ז בתמוז, שבו כידוע נשתברו הלוחות. זה הדבר הראשון, הרע שקרה בי"ז בתמוז. משה יורד מההר ושובר את הלוחות כשהוא רואה את עגל הזהב. כותב הרב קוק, בכל דור, זה לא משהו חד פעמי, עבודת עגל הזהב תסבב שברון לוחות העדות. אני מחזיק בידי את הספר באר מגד ירחים של מורי ורבי הרב עוזי קלחיים זיכרונו לברכה. הוא כתב ספר שלם להסביר את פתגמי החודשים של הרב קוק. הוא מסביר ובקצרה, נכון שאין יצר של עבודה זרה בימינו, אבל היצר של העריות, של התאוות, של הבהלה לחומר, לחומרנות, לגשמיות, קיימת גם בימינו. ולזה מרמז הרב קוק. בכל דור, כותב הרב קוק, עבודת עגל הזהב, ההתמכרות, הריצה אחרי העושר ושכחת העניינים הרוחניים שהם העיקר, תסבב שברון לוחות העדות. וכך גם, אומר הרב עוזי קלחיים, ניתן להסביר מדוע חטא המרגלים יותר חמור מחטא העגל. בחטא העגל חיפשו להם אלוהים, לפחות היה כאן אידיאל. חטא המרגלים זה השתקעות בטובה העכשווית, אי רצון להתאמץ ולכבוש את ארץ ישראל. יושבים להם, יש להם מן מן השמיים, היה להם גם סלב, היה להם טוב, למה צריך להתאמץ, לכבוש את ארץ ישראל, ליישב אותה? רומז כאן גם הרב קוק לדורות שלו. הוא לא כותב תסבב שברון התורה, אלא לוחות העדות. כל אידיאלים נישאים, אפילו של החלוצים כאן שבנו את הארץ, בא הדור שאחריהם, אז האידיאלים הגדולים הולכים ושוקעים, והדור מתחיל לשקוע בחומרנות. בקיצור, יש כאן איזושהי הערה של הרב קוק, לא לשקוע בחומר, אלא ללכת לכיוון הרוחני ולדעת שהוא עד העיקר. ומשפט לסיום, יש לי כאן דף שהכנתי לפרשת השבוע. בפרשת השבוע, בשבת הקרובה, נקרא על בני גד ובני ראובן שרוצים לדאוג למקנה שלהם. מקנה רב, נסיים הפסוק ולעבדיך מקנה. העיקר הוא המקנה. ועל זה אומר המדרש רבה, דורש את הפסוק לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו. לב חכם לימינו זה משה, לב כסיל לשמאלו אלו בני ראובן ובני גד, שעשו את העיקר תפל ואת התפל עיקר, שחיבבו את ממונם יותר מן הנפשות. הקדימו את גדרות הצאן למקנה, לערים לטפנו. אומר להם משה רבינו, לא כך, עשו את העיקר עיקר ואת התפל תפל. העיקר זה הנפשות, כלומר החיים הרוחניים, המטרה הרוחנית של החיים. לדעת שהעניינים החומריים בעולם הזה הם רק משרת, הם לא המלך, הם לא העיקר. לדעת מה הימין ומה השמאל. יהי רצון שהימים האלה יהפכו לבית ישראל לששון ולשמחה.